פתחנו ביצירה פתיחה הרי האפלאצ'ים, יצירה מקורית לכלי נשיפה מאת ג'יימס ברנס. לפני מספר שבועות התבשרנו בבשורה המרה על 10 המכינאים שנספו באסון השיטפון בדרום הארץ. כולם התאבלנו יחד עם משפחות ומשתתפים בצערם הגדול. היצירה Into the Storm בעין הסערה מאת רוברט סמית מתארת מזג אוויר סוער והפכפך. אנו מקדישים את היצירה לזכרם. Thank you.